עד שישתחרר אצל ג'וני, אני אציג רק את מה שהולך להיות כאן. אחרי הקדמה קצרה של ג'וני, אנחנו נתנסה בכלים של בינה מלאכותית שמתוכם ראיתם אצל יוסי, ואנחנו נתנסה בהם עכשיו, או כל כלי אחר שאתם תרצו, במטרה לזהות תפיסות שגויות של תלמידים בהשוואת מספרים עשרוניים. אם אתם רואים את ג'וני חוזר, אז תגידו לי. הדגש יש על פיתוח שאלות מעוררות חשיבה ושאלות הערכה בעזרת בינה מלאכותית. איך הבינה המלאכותית מסוגים שונים יכולה לעזור לי לבנות שאלון טוב שמזהה תפיסות שגויות של תלמידים? על מנת לעשות את זה, כמו שהבנתם מכל ההרצאות שהיו עד עכשיו, אני צריכה לתת ידע לכלים שלי. אז אנחנו ניתן לכם 4 מאמרים, תחליטו למה אתם רוצים, במה אתם רוצים להשתמש, או תיתנו לו מאמר אחר, או אל תיתנו לו בכלל מאמר ונראה איך הוא יענה לכם, ותבקשו 6 שאלות לאבחן תפיסות שגויות של תלמידים בנושא השוואת מספרים עשרוניים בכיתה ה'. ג'וני איתנו? אוקיי. אז אם אנחנו מדברים על תפיסות שגויות, יש כל מיני תפיסות שגויות. בין השתיים הכי מוכרים לנו זה למשל, יש לנו פה שוקולד, ורוני אומרת, עדיף לנו לקנות את השקית של 0.35 קילו, יש בה יותר שוקולד בשקית. הילה אומרת, לא רוני, ב-0.2 קילו יש יותר שוקולד בשקית. ואז על מה חושבת כל אחת מהילדות כשהיא משווה את גודל המספרים העשרוניים? כאן רוני אומרת ש-0.35 יותר גדול, והילה אומרת ש-0.2 יותר גדול. למה? אותן שתי ילדות כשהן מסתכלות על בקבוקי המים, במקרה הזה אנחנו, במקרה הזה באמת צודקת, 0.35 זה יותר. במקרה הזה רוני אומרת 0.75 ליטר מים זה יותר מאשר 0.9 ליטר מים. במקרה הזה הילה צודקת. אז מה חושבת כל אחת מהילדות? מספרים הטבעיים. נכון. אז רוני נשענת על המספרים הטבעיים, מה שג'וני התחיל לדבר כרגע. או על מספרים פשוטים. נכון. בשקף הקודם. ואז אם אני בונה להם שאלונים, אחת יכולה לקבל תלוי בסוג השאלות שאנחנו נותנים להם. אז בעצם דיברנו כאן על ארוך הוא גדול לעומת קצר הוא גדול. ארוך הוא גדול, שאני מתייחסת לזה כמספרים טבעיים, וככל שיש יותר ספרות המספר יותר גדול, לעומת קצר הוא גדול, שאני מתייחסת לשברים פשוטים, ככל שהמכנה יותר קטן, בעצם החלק הוא יותר גדול. אוקיי, אז כאן אנחנו רוצים לזהות שני סוגים, ויש יותר מזה. האם בינה מלאכותית יכולה לעזור לנו לבנות שאלון מאבחן המתייחס למודלים סמויים של תלמידים? מישהו מכם רואה אולי את ג'וני ברקע או לא? לא, אוקיי. לא רואים. אז כשניסינו, ישבתי עם ג'וני כמה פגישות וניסינו לתת לכל מיני כלים לבקש בקשות שיבנה לנו שאלונים. אז למשל נכנסנו לקלאוד וכתבנו לו, אתה מורה מומחה למתמטיקה, המשימה שלך ללמד איך להשוות מספרים עשרוניים. עליך לשאול כמה שאלות ולבדוק את ההבנה של התלמיד, כדי שתוכל לדעת את פער הידע שקיים אצלו. מצורף מאמר, כמו שאנחנו רוצים שאתם בעצם תעשו, מצורף מאמר המלמד על תפיסות שגויות, נסח שאלות לזיהוי תפיסות שגויות אצל תלמיד כיתה ה', כתוב בעברית. יכולתם לבקש גם לכתוב בערבית או בכל שפה אחרת. אז הנה הוא נתן כאן באמת שאלות מעניינות, למשל, מי מבין המספרים הבאים הוא הגדול ביותר, וכאן אנחנו רואים שהמספר שיש לו יותר ספרות הוא דווקא יותר קטן. כאן מה אנחנו רואים? שיש גם את הנושא של האפס, שלא התייחסנו לזה. מה קורה כשיש אפס אחרי הנקודה העשרונית? כאן אנחנו רואים, איפה אנחנו רואים שככל שיש פחות ספרות הוא יותר גדול? למשל כאן, כאן 7, אבל יש פה גם את הנושא של האפס, אוקיי? וכאן יש שאלה מעניינת שהעתקנו אותה בגדול לכאן, האם ניתן לדעת איזה מספר גדול יותר? הסבר את תשובתך, המשבצות מסמלות ספרות כלשהן שונות מאפס, מספר שהוא ארוך יותר או קצר יותר, האם אפשר לדעת או שזה תלוי בספרות שיש כאן? זו שאלה שקלאוד כתב לנו, מאוד יפה. אוקיי, אז בעצם אנחנו רוצים להציג לכם את דף הנחיות שהוא יופיע לכם, דף הנחיות יופיע לכם עכשיו בצ'אט, אתם מתבקשים להוריד אותו
הנה דף ההנחיות, אני אעבור אתכם על דף ההנחיות. אתם מתבקשים להוריד אותו למחשב שלכם. רק שנייה, אני מחפשת את הצ'אט כדי לצרף לכם את דף ההנחיות. רגע, אני מצרפת מסמך. רק שנייה. רגע, הסתבכתי. ענת, אולי תעלי אותו לדרייב ואז תצרפי אותו כקישור ולא תהיה בעיה. לא, יש לי כאן, היה לי כאן מקום של להוסיף קובץ. הנה זה, הנה יופי. מהקומפיוטר שלי, והנה כאן זה שלבי עבודה. תודה מירב. אופן. עכשיו יש לכם פה קובץ, נכון? קיבלתם אותו? אני לא רואה. רגע, הוא אמר לי שמשהו לא בסדר, אז אני אעשה עוד ניסיון אחד. אני מצרפת פייל מהקומפיוטר שלי, שנקרא שלבי עבודה, אופן. משהו כאן לא את מסתדר. צריכה לסגור אותו בשביל שיעלה. אוקיי, תודה. כן, כי המסמך אצלך בטוח. כן, בסדר. אוקיי, טוב, אז בואו נעלה אותו עכשיו. מהקומפיוטר, שלבי עבודה, אופן, תודה רבה, זה עזרתם לי, ועכשיו אני פותחת אותו עבורנו, שלבי עבודה. אוקיי, אז בעצם אתם תחולקו לקבוצות אקראיות של כחמישה אנשים בתוך קבוצה, ויש לכם את הקובץ הזה, תשמרו אותו במחשב שלכם, ואחד מהקבוצה ישתף מסך עם הקובץ הזה, ומה אתם צריכים לעשות? אתם צריכים להפיק שאלון מאבחן בנושא השוואת מספרים עשרוניים, בעזרת איזה כלי AI שאתם רוצים. יש לכם כאן רשימה של כלי AI, אתם רואים כשאני לוחצת כאן, נפתח לבחירה Cloud או ChatGPT או Perplexity או Quizzes, מה שיוסי הראה לכם קודם, או Magic School או Gemini, או משהו אחר, ואז אתם כותבים פה את השם של הכלי האחר שרציתם. כדאי שכל אחד מהחמישה שנמצאים בקבוצה יבחר כלי שונה של בינה מלאכותית, כדי שיהיה מעניין. אתם תיתנו את אותה הנחיה לכל הכלים ותראו מה כל אחד מקבל. אתם כותבים פה את השמות של הקבוצה שלכם ומסמנים מה כל אחד, האם סטודנט, מורה למתמטיקה, מנהל, מרצה, אחר, והמייל שלכם. למה חשוב המייל? כי אנחנו רוצים לאסוף את כל השאלות אבחון האלה שכולכם שולחים לנו, ולעשות מזה איזושהי חוברת ולשתף אתכם בחוברת הזאת שתעשו עם זה מה שאתם רוצים. אז תכתבו את השמות שלכם, מי אתם והמייל, תבחרו כלי שבו תשתמשו או שכלי שלא כתוב כאן ואתם מחליטים להשתמש בו. הנוסחה לפרומפט מנצח לקחנו אותה, דליה שלחה לי, דליה חן, הסכמה לקוחה מתוך ניוזלטר הבינה המלאכותית בהוראת המדעים והמתמטיקה שהפיק משרד החינוך המזכירות הפדגוגית. תכתבו, אתם לא חייבים ללכת לפי הפרומט הזה, זו רק הצעה. תכתבו מי אתם, אני סטודנט ל... אני מורה למתמטיקה, אני וכולי. מי אתה? אתה ה-AI. אתה מומחה להוראת המתמטיקה, אתה חוקר בתחום החינוך המתמטי. מי קהל היעד? תלמידי כיתה ה', האם אתם רוצים להפנות את זה לתלמידים מתקשים, לתלמידים מצטיינים, לסוג מסוים כלשהו אחר של תלמידים, כיתה הטרוגנית? למי אתם רוצים להפנות את השאלון? מה הנושא? זה מספרים עשרוניים, בתת הנושא זה השוואת מספרים עשרוניים, ואיך אתם רוצים לקבל את זה? האם אתם רוצים את זה בתוך טבלה? האם אתם רוצים שאלון רב ברירה? האם אתם רוצים שאלון פתוח? האם אתם רוצים שישולבו בזה ציורים והשאלות יהיו על הציורים על ההמחשה? תחליטו אתם איך אתם רוצים לקבל, וזה יהיה מעניין שכל אחד יקבל דברים שונים. כשנסיים את החלק הזה נעשה דיון במליאה, וכל אחד מי שירצה יציג דברים שהוא קיבל, וזה יהיה מעניין לפתח דיון על מה שקרה כאן. זה קבוצתי או אישי? כן, כן, זה קבוצתי, אני אחלק אתכם אקראית לחמישה בקבוצה פחות או יותר, אבל אם בתוך הקבוצה בא לכם לעבוד לבד, סבבה, תעשו איך שנוח לכם. נראה לי שכדאי לעבוד ככה ביחד בחמישה הקטנה הזאת שתהיו, איך שנוח לכם. המלצות שכל חבר קבוצה יבחר AI שונה, מה שאמרתי כרגע, כל חבר קבוצה יצרף מאמר שונה, ואני אתן לכם עכשיו ארבעה קבצים של מאמרים, אבל אם אתם רוצים להשתמש במאמר אחר לגמרי זה גם בסדר,
פשוט לנוחות, שלא תצטרכו לחפש מאמרים, אני אחבר עכשיו 4 מאמרים לצ'אט, תוכלו להוריד את זה למחשב שלכם, וכדאי שאחד מהקבוצה ישאל את אותה שאלה בלי מאמר. בואו נראה מה הוא יודע להגיד לכם בלי מאמר. המאמרים אני יכולה שאלה לפני שתחלקי אותנו? עד מתי הכנס שלנו מתוכנן? הכנס עד 7, והחלוקה הזאת לקבוצות העבודה הזאת היא כ-25 דקות, אבל אני אעבור בין הקבוצות ואני אראה אם סיימתם, אתם גם תוכלו להעיר הערה או לחזור למליאה, ואני אראה לפי זה שסיימתם. כדאי שאם אוקיי. סיימתם ואין לכם כבר מה לומר, תחזרו למליאה ונעצור את זה. תודה. והסיום זה כדי לעשות דיון מסכם על הדברים האלה. אני מצטער, ענת, הפסקת השבר שלא היה בשליטתי באזור שלנו, זה קורה הרבה. כן, אתה יכול תוך כדי לדבר, אני כבר הצגתי להם את המשימה, תוסיף דברים משלך ונעבור למשימה. אוקיי. רק שנייה, אני מצרפת לכם בינתיים 4 קבצים של מאמרים, תוך כדי שג'וני מדבר. תודה, ג'וני. ג'וני, אתה יכול לדבר? כן, אני יכול לדבר. עכשיו, לגבי התפיסות השגויות או המוטות, אפשר לומר, הן סביב 3 תפיסות, כפי שאנחנו מכירים היום. אחד, כשהוא לומד את המספר הטבעי והפעולות איתם, הוא שוכח, הוא לא שוכח, הוא לא מתייחס למבנה של המספר בפינת המבנה העשרוני של הדבר. הוא כל כך עסוק במשך הכיתות א', ב', ג', ד' וה', בפעולות, 4 פעולות בחשבונים הטבעיים. וגם עניין של השוואת גודל, הוא לומד כללים, יותר ספרות, אז המספר יותר גדול. אפילו אותו מספר, יש את שני המספרים, יש אותו מספר ספרות, אז הוא מתייחס לספרה הראשונה והן הלאה. אז הנטייה הוא לקחת את מה שיש לו מהטבעים, באופן טבעי להביא את זה גם לתחום של השפרים ומספרים עשרוניים. אני אקח עוד דוגמה, בשפרים הפשוטים שהוא לומד, לפי דעתי, לא צריך לעשות את זה ככה, לפי דעתי צריכים ללמוד, ללמד את המספרים העשרוניים לפני השפרים הפשוטים, אבל אני אקח דוגמה, יש לו איזשהו אמרה משפרים פשוטים, שאלפים יותר קטנים ממאות ומאיות והן הלאה. אז הוא משליך את הדבר הזה על מספרים עשרוניים, הוא רואה מספר עשרוני, תלת ספרתי, .567, לא חשוב, הוא רואה מספר 0.57, הוא אומר, אלו אלפיות, אלפיות יותר קטנות, הוא לא בכלל לא מתייחס לדבר הזה. התפיסה השנייה שהוא יותר כואב כאן, זה עניין של האפס. זאת אומרת, האפס, הוא תופס אותו בצורה כזו, שאומר, אם אני מוסיף אפס למספר טבעי, בסוף אני מגדיל אותו פי 10. אם אני מוריד את האפס, אני מקטין אותו פי 10. זה נכון, אבל זה לא עוזר לו לגבי תפיסת כל העניין של ערך המקום, מה שנחוץ לדעת כשהוא מתייחס למספרים עשרוניים אחר כך. לכן, הוא כאילו מכיל את כל התפיסות שיש לו בתחום של המספרים הטבעיים לתוך עולם של המספרים העשרוניים. למשל, לחשוב ש-0.25 הוא גדול מ-0.7 בגלל ש-25 גדול מ-7. יש לנו הרבה מאוד דוגמאות כאלו של תפיסות מוטעות המושלכות מעולם של המספרים השלמים. אז נרצה להתקדם עם העבודה. אוקיי, אני רוצה לומר שהמאמרים האלה, זה לא מיועד שאתם תתחילו לקרוא עכשיו את המאמרים, אלא כדי שתוכלו לתת אותם ל-AI, לצרף קובץ ל-AI, שהוא יקרא את המאמר, ועל סמך זה הוא יכתוב לכם את השאלות. מתוך השיח שלכם עם ה-AI שתבחרו, תבחרו את החלקים הכי חשובים בעיניכם, שהובילו לתוצר המבוקש שלכם, ותעדו כאן, התיבה הזאת נפתחת ככל שתכתבו.
תעדו כאן את השאלה שלכם והתשובה של ה-AI, שאלה שלכם ותשובה של ה-AI, רק את הדברים הכי חשובים בעיניכם שהובילו לתוצר שרציתם, לשאלון טוב של 6 שאלות מאבחנות בנושא השוואת מספרים עשרוניים. בסוף תכתבו רפלקציה קצרה של תובנות שלכם, של דברים טובים, לא טובים, בתהליך שעברתם איתו, ואת הקובץ הזה תכניסו לקישור לתיבה שיתופית, כדי שנוכל לאסוף את כל הקבצים שלכם. כשאתם מקליקים על התיבה השיתופית הזאת, אתם נכנסים לדרייב פה, שהוא כרגע ריק, אבל הוא יתמלא בקבצים שאתם תשימו שם. מפה אני אקח את כל השאלות שלכם ונשלח לכם שאלות טובות לאבחון תפיסות שגויות של ילדים שכולכם אספתם כאן. זה הכל, זה התהליך. אם יש שאלות לפני שאנחנו מפזרים אתכם, נשמח לענות לכם. אנחנו עובדים 20-25 דקות וחוזרים לדיון על הדברים האלה. ענת, כל קבוצה מעלה את כל השאלות שלה ביחד? כן, בקובץ אחד. תחליטו מה הכי חשוב מכל הקבוצה ורק את זה. והי פתידה, מה שלומך? בסדר, מה שלומך? שמחתי לפגוש אותך. בסדר, אז אני פותחת, אתם עכשיו 118, נגיד 115, ג'וני, כמה זה 115 לחלק ל-5? זו שאלה קשה מאוד. אני מחלקת ל-23 אם לא טעיתי בחשבון, 23 חדרים, ואתם לא חייבים, כאילו גם אפשר להיות במליאה איך שנוח לכם, זה מחלק אתכם אוטומטית, ועוד 20 דקות אנחנו נפגשים במליאה. מי שסיים בא למליאה בעצמו. אתם צריכים לאשר שאתם עוברים לחדר. מי שנשאר פה זה בסדר גם לעבוד כאן, יהיה לכם יותר נוח לעבוד בקבוצות הקטנות שאפשר לדבר ביניכם. שבתי אלייך בחדר שלי, אין... בסדר, בואי אלינו. בסדר, לא שום בעיה, אני אעשה פה. נעבוד ביחד. אני הייתי בחדר לבד, אז חזרתי. אין בעיה, אין בעיה, תישארו פה, הכל טוב. כי לא כולם התפזרו, אז בגלל זה זה קרה, לא נורא. נדע לפעם הבאה שצריך פחות חדרים ממה שהחשבון אומר. אוקיי, בסדר, אז אנחנו יכולים לעבוד כאן בינינו, עד ש... וגם ככה נראה כמה זמן זה לוקח עד שכולם מסיימים. אז מירב תובילי, אכלת אותה. רגע, אני רק פותחת את הקובץ. ג'וני, אתה יכול ללכת, אתה לא, אתה יכול ללכת לחדר 13 לעזור להם? רגע, מייקו הוסט. תסתכל אם אתה יכול ללכת לחדר 13 או שאתה לא רואה אפשרות כזאת. טוב, אני הולכת לחדר 13 לעזור לאנשים, אז תנהלו את מה שפה. איך הולכים לחדר? ג'וני, עכשיו היא מתחילה להריץ את כולם. אז תעבדו פה, אני הולכת לעזור. בסדר.
אז מה קורה, מירב? עובדים קשה. הרבה PBL במתמטיקה, אבל. הייתי שמחה אם היית איתי. תקופה לא פשוט להיות עם מישהו. כן, לגמרי. מחר קופסאות בריחה בנושא יחס, אנחנו בונים. נושא לא פשוט. מה זה לא פשוט? יש לך את הספר של בן דוד. כן, לא בן דוד, זה של בת שבע ואיך של קוראים? בת שבע, כן. כן, בוודאי. כן. אני כבר שרה אותו, אם אני לא אשיר, אתה יודע מה יש יקרה את לי. הדוקטורט של ענת. מעניין מאוד, מעניין לראות איך ילדים, איך סטודנטים מגיבים לזה. לא פשוט להם. ענת. ענת בחדר שם, אני לא חוזרת. איזה חדר אני. אתה פה איתי, זהו. הלו. מעניין אותי דווקא מאוד. מפה, לאן הגעתי? לחדר או למסך הראשי? לא, את בחרה. את בראשי. בראשי. אני הייתי בחדר 21 לבד, אז יצאתי אז ממנו. זהו, גם אני, אין אף אחד שם. איזה גם אני, חדר וזה אני? פשוט הוציא אותי הייתי החוצה. ב-13. אז אני הייתי ב-21, אבל הייתי בדד. איפה אנחנו אמורים להדביק את המידע שקיבלנו מהקלאוד או מכלי אחר? נראה לי שבאיזשהו קובץ, ואת הקובץ את צריכה לעלות לתיקייה השיתופית, יש לך קישור. איפה התיקייה? כן, יש לי את זה בקובץ. אני יכולה לעשות, עשיתי העתק מהקלוד, אבל איפה התיקייה השיתופית? אני אומר לך, אני אשים קישור לתיקייה. יש שם קישור, בסוף הקובץ יש קישור לתיקייה. אוקיי, לא ראיתי, בסדר, אני אבדוק, רגע. אני שמה את הקישור, לדעתי הוא יעבוד ככה, כן. יש קישור בצ'אט לתיבה השיתופית. בסדר, בואו נדביק את זה. נכנסתי לחדר ארבע ואני לבד. אז בואו לכאן. אל תקי את הקישור ונלך לצ'אט. איפה הצ'אט? צ'אט. הנה הצ'אט. אני אדביק אותו. אוקיי, הדבקתי את הקישור לתיקייה השיתופית, בסדר? עכשיו אני פתחתי את קלאוד כדי לבקש ממנו, אני פשוט דיברתי אליכם על מיוט ולא הבנתי למה אתם לא מגיבים. התחלתי לכתוב, עכשיו שומעים אותי? כן, כן. כן. אוקיי, אנחנו מורים למתמטיקה בכיתה ה' ומבקשים ממך כמומחה לחינוך מתמטי ליצור שאלון, איך אתם רוצים להמשיך את זה? יתאר שגיאות אופייניות של תלמידים מכיתה ה'. שיאבחן, לא? את רוצה לתת את זה לילדים, שהוא ימצא? הוא לא יאבחן, זה כבר אני. שהוא יתאר אותה, מה איך קודם כל אני חושבת? נכנסו רגע, נכנסתי לשני הכישורים, זה הכל ריק. נכון, אבל קובץ, אז הוא יהיה מלא. אולי שייתן דוגמאות גם, שייתן דוגמאות. טוב, בואו נתקדם, שייתן דוגמאות, לא, את רוצה שאלון לתת לילד, את רוצה שהוא ייתן דוגמאות לילד, או שהוא יבקש ממנו להשוות מספרים עשרוניים? לא, אז אוקיי, אז חבר לי שאלון שיאפשר לי לזהות טעויות אופייניות. יאפשר לי טעויות, הבנה, קידוד. פיסות שגויות. כן. ענת, העליתי איזשהו קובץ לקלאוד, סליחה, לתיקייה שיתופית, תראי אם לזאת הכוונה. בהשוואת גודל מספרים עשרוניים. השוואת גודל מספרים עשרוניים. זהו, זה בסדר נראה לכם? כן, נראה.
בואו נראה, ואם זה לא היה טוב, נעשה את זה יותר. נדייק את זה, כן. אני בודקת בינתיים מה הכנסתם לקישור. כן, מישהו הכניס קובץ, נכון. הייתי רוצה גם שהוא יבדוק את זה. אם הוא בונה לי שאלות, גם יבדוק אותה. מעולה, אז בפעם הבאה נוסיף לו שגם שיבדוק את זה, מצוין. יבדוק וינקד, זאת אומרת שאני אתן לו ניקוד והוא גם יחשב אותם, לא רק להגיד לי אם זה נכון או לא. אוקיי, אז נכתוב לו באמת, נכתוב לו את זה. את רוצה שאת תתני לו ניקוד, או שלפי רמת הקושי של השאלה הוא ייתן ניקוד? אם הוא רוצה בבינה מלאכותית והוא יחסוך לי, וזה כלי היעיל שאמור לחסוך לי עבודה, אז כן. קודם כל, ביקשנו 6 שאלות והוא כבר נותן 8 שאלות. וזה מתחבר למה שיוסי אמר, שהוא לא יודע לספור. אני צריכה להגיד לו, חבר 15 שאלות, חבר 20 שאלות. ההנחיה הייתה לבקש 6 שאלות. אוקיי. בואו נראה אם השאלות טובות לנו. תסתכלו על השאלות. אני מהטלפון בעייתי, יש לנו כאן בעיות עם האינטרנט. בסדר, אז מי שיכול שיסתכל על השאלות. הנה, אבל תסתכלו על השאלה הראשונה שם. הוא שואל את השאלה, ואז הוא אומר, שני המספרים שווים בגודלם. אז צריך לי, אם אנחנו רוצים לעשות אבחור... לא, ג'וני, הוא נותן 3 תשובות אפשריות. מי מבין שני המספרים גדול יותר? 0.3 או 0.27, ואתה צריך לבחור א', ב' או ג'. נכון, בסדר? אבל איך שהוא כתוב, בסדר, התוכן הוא בסדר, אני לא אוהב את המספרים על יד השני מספרים שווים גדולים, בסדר. מעולה, ג'וני, אז אתה יכול להגיד לו, תכתוב את המסיכים בשורות שונות, לא באותה שורה, כן, מעולה. כן, ברור, ברור. בוא נכתוב לו את המסיכים. השאלה היא אם זאת השאלה הראשונה, או אם הוא דירג את השאלות לפי... מה שהוא חושב, הבסיס הראשון של התפיסות העמותות. מעולה. האם בדקת אם באמת זה לא לפי הסדר? בדקתם? תסתכלו, האם זה לפי רמת קושי השאלות? תסתכלו בהם. אני ביקשתי ממנו שגם לכל יד, כל שאלה, שהוא יכתוב לי טעות אפשרית של ילד. אז הנה, הוא כותב פה למטה, בחירה בתשובה השגויה בכל שאלה יכולה להצביע על תפיסה מוטעת. הנה, מירב, מה שרצית, לא? כן, אבל אצלי הוא ממש כתב לי, למשל, כשהוא נתן להשוות בין 0.7 ל-0.68, הוא כתב לי, ילד עשוי לחשוב ש-0.68 קטן יותר, בגלל שיש לו יותר ספרות אחרי הנקודה העשרונית, מבלי להתייחס לערך האמיתי של הספרות. זה הטעות של השברים. כן. רק המכנה, כאילו. מה עם שאלות? מה עם שאלות? הייתי שואלת את זה בתוך שאלה, לא... לא כמה יותר גדול. מירב אומרת גם מה ההסבר שהוא נתן, אבל הוא נתן קודם את השאלה. הוא נותן שאלה, ואז הוא אומר לאיזה תפיסות שגויות נצפה לקבל בכל שאלה, שזה יפה שהוא נותן את זה. וגם אהבתי את זה. הנה, ג'וני בשבילך הוא עכשיו, לא, הוא לא עושה מה שאמרת לו. הוא לא שם את הסעיפים. בסדר, אוקיי. עכשיו אתה רוצה שהוא ידרג את השאלות לפי רמת קושי. תדרג. לא, רמת קושי זה דבר אחד, אבל מה קורה אם הוא לא עונה נכון בשאלה הראשונה? האם תהיה שאלה שנייה או שאלת אבחון שנייה שיעזור לו? לכל, אז בוא ננסח את זה. לכל שאלה תנסח שאלה נוספת עבור תלמיד שלא הצליח. כלומר, שענה תשובה שמראה על תפיסה שגויה. נכון? זה מה שרצית? כן. בוא נראה מה הוא עושה עכשיו. יפה. עכשיו, יכול להיות שניתן לו 2 ספרות. כאן השאלה הראשונה נותן ספרה אחת מול 2 ספרות. נכון. השאלה הראשונה הייתה צריכה להיות 2 ספרות מול 2 ספרות. אותו מספר ספרות מימין הנקודה העשרונית, נכון. אז עכשיו הוא דירג את השאלות, לא, הנה שאלות מעקב. עכשיו הוא נותן שאלות מעקב, בואו נבדוק אותם. מבין שני המספרים, מי גדול יותר, 0.3 או 0.27? שאלת מעקב, רגע. אז אם ילד אמר ש-0.27 יותר גדול כי...
כי זה כמו מספרים טבעיים, ב-27 יותר גדול מ-3, אז שאלת מעקב, מי מבין שני המספרים גדול יותר, 0.5 או 0.42? ואז הוא שוב יגיד את אותה טעות, ש-42 יותר גדול כי יש לו יותר מספרים, אותה יותר מספרות. אבל... אז הוא לא טוב לנו, אתם מבינים? אז מה אתם? הוא לא מתקדם את ההבנה, הוא פשוט כאילו ניתן שאלות על אותה המתכון, בדיוק. אני חושבת... צריך לשאול אותו איזה התערבות תעשה אם הילד טעה. איזו... אני חושבת גם שאפשר לשאול לי את אותה שאלה בחברמות. אם לילד יש תפיסה שגויה מסוג... איזה? מסוג המספר הארוך... אבל לא תמיד הוא נותן תשובות נכונות, הוא לפעמים מתאה. הוא גדול יותר. הוא לא תמיד מדויק התשובות. נכון, ראינו. אז עכשיו הוספנו שאלה, איזו התערבות אתה מציע? אם לילד יש תפיסה ויזואלית. בוא נראה. המחשה ויזואלית. אם יש לו תפיסה שגויה, אפשר לנקוד במספר צעדים. המחשה ויזואלית. תשתמשו במודלים כמו בלוקים מסרוניים, סרגלים מסרוניים, ייצוגים חזותיים, אחרים. השאלה אם הוא יכול להשתמש בישר מספרים להציג את זה ויזואלית. נכון. אז אולי אפשר לבקש ממנו את אותה שאלה בשלוש רמות, או בשתי רמות. אולי אם יש אפשרות כאילו לבקש ממנו, אם הילד טעה, נא לתת הדגמה או הסבר דרך ציר מספרים. יש דבר כזה? אני רק רוצה להגיד, אני לא יודעת כמה אנשים כבר חזרו למליאה, אבל אנחנו מנסים את זה כאן עם מי שחזר למליאה, את אותה משימה שכולם קיבלו, אז כולם יכולים להצטרף ולתרום את חלקם, וגם להסתכל בקבצים שהוספתם, אוקיי? אז סליחה שפספסתי מה שאמרתם עכשיו, אם לילד יש תפיסה שגויה, אז זה המחשה ויזואלית, שברים פשוטים. ג'וני, אתה רוצה להתייחס? תגידי לו, תתאר את ההמחשה הוויזואלית, בואי נראה מה ידידי. תתאר את ההמחשה הוויזואלית שאתה מציע. בוא נראה מה יקרה. אצלי הוא התחכם פשוט עם גדול וקטן, כל הזמן נגע רק בשתי הטעויות הנפוצות, וזהו. מה? לא, לא צרפתי לו מאמר. אני הייתי אומרת לו להדגים, לא לתאר, להדגים. טוב, זה מודל מקובל מה שהוא הציע, את ההלוקה של הריבוע למאיות ולעשיריות והן הלאה. זה מעניין שהוא לא סרטט אותם. תשאלי אותו, תוכל לסרטט? אז זה צריך לבקש. אני לא יודעת אם הוא יכול, ChatGPT יכול לדעתי. הוא יכול לבקש. למה לא להגיד לו? אפשר לכתוב את ChatGPT אגב. מה, למה לא להגיד לו? מי דיברה? למה להגיד לו לתאר? אולי להדגים. ולהמחיש ויזואלית את ההבדל. אפשר, איפה כתבנו? תתאר, תדגים. תתאר, אולי תדגים. תדגים. את חושבת שזה יהיה שונה? תדגים את ההמחשה הוויזואלית שאתה מציע. לא, זה לא. כאילו, את חושבת שפה הוא לא יתאר במילים. בואי נראה. בואי נראה, לא, ואם הוא מדגים, אז אם הוא... הנה הוא. כמה הציור הזה... בסדר, בואי נראה. בוא נראה, כשהוא יסיים. להלן דוגמה להמחשה ויזואלית של השוואה בין שני מספרים עשרוניים. 0.4, איפה רואים את ה-0.4 ואת ה-0.39? הנה, פה 0.4, איפה רואים פה את ה-0.4? יש ארבעה קווים. לא. לא הבנתי. שם מבלבלת יותר. לא הבנתי. כן. אבל בואו נכתוב את ההנחיה הראשונית ל-ChatGPT. אם אני לוקחת את ה... אנחנו מורים למתמטיקה, ואני מבקשת ChatGPT, הנה אני אביא את ChatGPT, אוקיי, ואני מדביקה לו. אויש, מה זה? זה צריך לשלם. לא, אז אני אקח אחר, הנה זה טוב. אני אקח את זה. אוקיי, אנחנו מורים למתמטיקה, אנחנו רוצים שאלון, בואו נראה איך הוא עונה. קודם כל יותר יפה. מסודר. הוא גם מגוון את השאלות. להציג שאלות אבחון, לא רק שאלות.
השאלות הן יפות, אבל אם זה שאלות אבחון, פתחתי לזהות תפיסות שגויות. ג'וני, מה ההבדל בין אבחון ובין זיהוי תפיסות שגויות? לא, אז אני נניח הוא עונה על הראשונים שישנה שם, כולם הוא אומר תשובה לא נכונה. כאן אנחנו רואים שהמספר, מי שחושב שהמספר הארוך יותר או הגדול יותר, הוא יטעה פה. וכאן, מי גם פה, אותו דבר, הוא יטעה גם פה. כן. כאן זה חשוב, עניין של האפס כאן. רגע, השוואת מספרים, השוו בין המספרים, אולי כל זה בא להבחן את אותה תפיסה? לא יודעת, לא יודעת. לא, לא, לא חושב. מישהו רוצה להשתתף בשיח פה? כאילו מישהו נוסף? אני חושבת שהייתי משנה בשאלה את הגודל. מה את כותבת? איך היית מנסחת אחרת? הוא גם סטה מהנושא, ענת. תראי שבשאלות האחרונות הוא סטה לגמרי מהנושא. הוא שאל איזו ספרה מייצג את הערך הגבוה ביותר, וכמה מאות יש במספר. סטה לגמרי מהנושא? אז זה התרצית. את רצית את ה, כאילו את ההשוואה בין מספרים, נכון. ופה הוא הולך יותר לקטע. בגלל זה אמרתי לך שאולי המילה גודל כן מטעה. אנחנו צריכים לדייק את ההנחיה, תעלי רגע למעלה. בדיוק. אוקיי. בוא נראה, אנחנו אמורים למתמטיקה. זהו שאלון שיאפשר לנו לזהות תפיסות שגויות בנושא השוואה. לא צריך השוואה. לא גודל, תורידי את המילה גודל. לא גודל. לא גודל. למה רצית שיהיה גודל? זה ג'וני אמר. ג'וני אמר גודל. כן. ליצור שאלות שאפשר לי. לא כתבתי, כן. השוואת מספרים עשרוניים. אז תורידי את המילה גודל. תשלחי אותו עכשיו לעבודה, אנטר. בואי נראה. טוב. אז איך עכשיו תראי איזה יופי, פה הוא נותן גם בעיות למטה, אבל הוא ממשיך עדיין עם כמה מאות יש. מסודר, יש חלוקה מסודרת, אבל רגע בואו נראה את השאלות. אוקיי, שאלון. השבוע בין המספרים... יש אפשרות להוריד את זה כקובץ, את כל מה שהוא כותב בסוף? בוודאי, בטח, אפשר להעתיק ולהדביק בקובץ. הנה, פה יש לך העתק קובץ. אבל זה מעתיק את הכל כאילו? כן, כן. לא זה כתב? מי השאלה האחרונה? את התשובה האחרונה הוא מעתיק. כן, עשיתי מיוט לכולם, כל מי שרוצה לדבר תפתח לעצמה את המיוט, בסדר? אוקיי. תשאלי אותו על חלק א', תסביר לי מה הטעות האופיינית בחלק א'. מה ראית? מה זיהית פה? אני חושבת שפה הוא ילך על הקטע של הכללה מהטבעיים, אוקיי? ש-65 גדול מ-7. מה הטעות האופיינית? שיכולה להיות? שניתן לזהות אצל תלמיד בחלק א'. בואי נראה. הטעות האופיינית, התעלמות מערך המקום. תלמידים רבים עשויים להשוות את הספרות במספרים עשרוניים בלי להתייחס לערך המקום שלהם. דוגמה, 0.7.0.65, 65 גדול מ-7. זה מהטבעיים, הכללת יתר מהטבעיים. אי הבנה של מספרים שווים עם אפסים מיותרים. לא להבין את האפס.
בלבול, רגע, בוא נראה אם זה באמת קיים. זה באמת קיים בשאלות האלה, בחלק א'? כן, יש לו את הקטע של אינה. כן, כן, כן. שם זה הפרעה מהטבעיים. כן, 24 יותר גדול משלוש. יש כאן ש-65. יותר שלוש. אוקיי. מה עוד הוא אמר? אז תכתבי שייתן לנו דוגמה. דוגמה של מה? דוגמה להסביר לילד. הוא הסביר כאן איך לתקן את התוכנית. הוא מסביר כאן. לתת דוגמה. דוגמה של מה? אולי שיהיה שאלה פשוטה יותר. אני רק רוצה לראות אם הוא נותן דוגמה. רגע, אני רוצה להגיד לכולם שאנחנו במליאה, איך אני אומרת לכולם הודעה? אני רוצה להגיד לך שבקבוצת הרכזות כבר מתלוננים שהם עפים החוצה. המחשב מעיף החוצה. רגע. תסגרי את החדרים, ענה. אנחנו, נכון, סבבה. ואם אני מסכנים, אני close all rooms, בסדר. תודה. אוקיי, אז רגע, בואו נגיד כמה מילים לכולם. זה לוקח 60 שניות עד שכולם מתחברים לכאן. גם לא שלחת לנו את המשוב על הכנס, נכון? על מה? מה לא שלחתי? המשוב על הכנס. אתם יכולים להיכנס לאתר הקורס, הוא נמצא בצ'אט, ושם יש לכם לשונית של משוב, בסדר? יש אופציה לשלוח את זה שוב? בטח. שאני לא אחזור לפני המעלה. משוב הכנס, הנה. תודה רבה. בבקשה, אני אדביק בצ'אט. רגע, איפה הצ'אט? שנייה רגע. רגע. הנה צ'אט, משוב, הדבקתי. טוב, עכשיו אנחנו כולנו ביחד במליאה. אם חלקכם עבדתם והספקתם להעלות כבר את הקבצים, נהדר, ואם לא, כן, מי שלא הספיק, אנחנו הספקנו להיכנס לבינה המלאכותית, כל אחד בבינה אחרת, אבל לא הצלחנו להגיע לרפלקציה, דיברנו על רפלקציה, לא נכתיבה, אבל אנחנו עדיין לא העלינו את זה, אפשר לכתוב את זה ולשלוח. אפשר, רגע. אפשר לשלוח אלייך ואת תעלי את זה? בטח, אבל אני רוצה שכולם יוכלו, אז אני אחפש בצ'אט את הקישור לקובץ הזה. הקובץ הזה נמצא פה. יש לכם קישור, בשעה 18:16 דקות יש קישור, וזה קישור למקום שאליו אתם צריכים להעביר את כל הקבצים האלה שהספקתם לעשות. בסדר? עכשיו אני אשמח אם נקיים עכשיו דיון ותראו דוגמאות מתוך מה שיש לכם, ובואו נדבר, כי אנחנו הגענו לכל מיני קשיים אני אפסיק שר. בואו נעשה איזשהו דיון משותף על דברים שעשיתם. אז כל אחד התנסה, התחיל את ההתנסות, ניסה איזשהו כלי של בינה מלאכותית, תספרו באיזה בינה מלאכותית השתמשתם, האם נתתם מאמר או לא נתתם מאמר, האם מיד קיבלתם תשובה טובה או לא מצא חן ביניכם והמשכתם לדייק את השאלה, איזה שאלה, איך ניסחתם אותה. אז נשמח לשיתופים שלכם עכשיו. כן, אני מדברת על קבוצה שלי, הייתי עם קמר אבו סאלח, אני סמר אבו סאלח, אני סמר חורי, סליחה, קמר וסמר היינו ביחד, היא משתמשת בקלאוד, אני משתמשת בג'ימיני, התחלנו בג'ימיני ולא הספקנו לקלאוד, בג'ימיני אנחנו ביחד ניסחנו את השאלה בבת אחת, כאילו לא ב... לא, לא, לא אחד אחרי השני, כאילו ניסחנו שאלה אחת והוא באמת נתן תשובות טובות. אתם ניסחתם את השאלה או ביקשתי ממנו לנסח שאלות? לא, כאילו ניסחנו את הבקשה שלנו. את הבקשה. אוקיי. את הסיבה. כן, הברום. אפשר לומר איך ביקשת, מה כתבתם לו? זה מול עינייך? כן, אני אקריא לכם, והעלינו גם.
הכל בזה. כן, אני רואה קובץ שלכם. כן, השאלה הייתה, רק רגע, אני מורה לכיתה ה', מלמדת מתמטיקה, רוצה שתכין לי דף עבודה בנושא השוואת מספרים עשרוניים, תן לי דוגמאות ברמות חשיבה שונות, שיהיו שש שאלות. והוא okay. עשה הפרדה ברמות, נתן לנו שלוש שאלות ברמה בסיסית, ושתי שאלות ברמה בינונית, ושאלה אחת ברמה גבוהה. את יכולה לשתף מסך, להראות לנו את זה, או שאת רוצה שאני אשתף כן. את הקובץ? כן, אני יכולה, כן. יופי. אם יש אפשרות לשתף, יש אפשרות לשתף, כן. אנחנו רואים תמונה. זה? יופי, יופי. זו השאלה שאני נתתי בהתחלה מלמעלה, ואחר כך הוא עשה דף עבודה, השוואת מספרים לכיתה ה', וכתב את המטרה וההנחיות לתלמידים, שאלות ברמה... תעשרי שנייה, אני רואה, אל תלכי, אל תתקדמי, אני רואה רמת חשיבה אחת שהמספרים הם באותו אורך, נכון? רק ספרה אחת מימין הנקודה העשרונית, נכון? נכון, כן. נכון. כן, נכון. כן. והוא נתן שלוש שאלות ברמה הזו. כן. אחר כך ממש מה הוא עשה? התרחב קצת לשתי ספרות מימין לנקודה העשרונית. בארבע כולם באותו, שתי ספרות מימין לנקודה העשרונית, בארבע. כן, ואחר כך... בחמש. הוא נתן בשתי ספרות, ממש את אותה הדוגמה שנתתם לנו בהתחלה. שמי שחושב שכמספרים טבעיים, אז הוא יגיד ש-0.75 יותר גדול והוא יטעה. כן, אותה דוגמה שמה שנתתם לנו, ברמה הכי גבוהה כתבו שני מספרים עשרוניים שונים, כך שההפרש ביניהם יהיה בדיוק 0.2. אני חושבת שאפשר גם 0.21 נגיד. יותר קשה. לא ביקשתם הסבר. כן ביקשתם הסבר? הסבר? זה מאוד תלוי. לא. הוא כותב את התשובות, ואחר כך הוא עושה הרחבה, ניתן להוסיף שאלות הדורשות. כן, הדורשות מהתלמידים להשוות מספרים עשרוניים. זהו, רק למי שלקח בסיס במספרים עשרוניים, זה לא משהו... אוקיי, אתם השתמשתם בג'מיני. כן. תודה רבה. יש בבקשה. יש מישהו שהשתמש בכלי אחר ורוצה לשתף אותנו? אגב, אתם נתתם לו מאמר או לא? לא, לא. חשבנו שהם יענה לנו, אז לא צריך. אוקיי. אני עשיתי ChatGPT. אתה רוצה לשתף או להגיד לנו? כן, אני אשתדל, בסדר. אתה מרוצה ממה שהוא נתן לך? בוא נראה, הוא נתן באמת שמרים שונים. זאת אומרת, זה מהוואטסאפ שלי. אני מלמד מתמטיקה יסודית ורוצה לשאול אותך איך עושים השוואת שמרים עשרוניים. נא לכתוב לי שש שאלות. עכשיו שימו לב לספרות, הוא גיוון, גם עד 14 דקה הנקודה העשרונית. הוא עשה את זה בצורה עולה, מדורגת. בראשון זה לפי טבעיים, אם יש לי שגיאה של מספרים טבעיים, בשני זה גם כן, אם יש לי אותו סוג שגיאה של מספרים טבעיים, בשלישי, מהו שבר הקטן ביותר? הקטן ביותר, איזה סוג טעות אני מזהה כאן? אם אני חושבת לפי שברים, אז אני לא יודעת אם 0.5 או 0.6, כי אני צריכה להסתכל גם על המונה כביכול. אלא אם הוא תופס את זה באופן אורדינלי, ששתי ספרות יותר גדולות בספרה אחת, 55 גדול משש, כאילו. זה גם טעות נפוצה, מיסקונספציה. כן. זאת אומרת, אתה רוצה להגיד שהוא מתייחס לסוג טעות אחת לאורך השאלות האלה? אני לא שאלתי מעבר לזה, אבל אנחנו כמורים יכולים לנתח את התופעה הזאת, לקחת השאלה מהשאלות האלה. כן. קוראים לסוקיוגרפי, הוא הסידור של הספרות, הוא צריך ללכת משמאל לימין.
אז זה כדאי להדגיש את הנקודה הזאת, שהשבעה ספרים הסלולים תמיד משווים לשמאל ימין כמו בספרייה, ביקסוגרפי. אוקיי, בואו נראה עוד דוגמה אחת, אולי יש מישהו שרוצה דוגמה שהוא נורא אהב אותה, שהיא ממש טובה בעיניו, ואז נעשה דיון קצר על כל הדברים האלה? אתם לא מרוצים. אוקיי. אני יכולה לשתף. מה? לי קוראים עירית, אני עבדתי גם עם הג'מיני. כן. והייתי יחד גם עם רואי, ועשינו ככה דיון. אני דווקא בוחרת שאלה. שאלה שאהבתי שהכלי בנה, הוא בחר בשאלה שעוסקת ביחידות אורך, יחידות מידה קטנות, והוא שילב גם את הדצימטר, שזה בכלל יחידה שלרוב, אם אנחנו לא נעבוד עם הילדים, בכלל לא יתקלו בה. ושילב גם שאלה מילולית, זאת אומרת, בנה שאלון מאוד מגוון ומעניין יחסית בשאלות. לא תמיד המספרים או הניסוח של המספרים היה, לדעתי, לא כל כך השיג את המטרה, אבל הסגנון של השאלות ומה שהוא בחר דווקא, אהבתי. תני דוגמאות. אז השאלה שאני יכולה לתת, זה שהוא שאל איזה תשובה אינה שווה ל-2.4. אינה שווה... שאלה מספר 3, אם את רואה את זה. איפה אני רואה את זה? העליתי את זה לתיקייה השיתופית. העליתי לתיקייה השיתופית. כן, אז רגע, אני אשתף את המסך שלך, של סקרין. הנה המסך שלך, רגע. אוקיי. איפה השאלות? הנה. אז שאלה מספר 3. איזו תשובה אינה שווה ל-2.4? כאן יש פה המרות של יחידות מידה. כן, בדיוק. וזה מה שאהבנו במיוחד בסגנון שאלה הזה, ששילבו כאן יחידות אורך, יחידות מידה, סנטימטרים, מטרים, דצימטר. פשוט האופן שבו הוא רשום זה משהו ש... לאו דווקא ילדים יצליחו להבין את העניין של החלקי, למשל הם כתבו 240 סנטימטר חלקי 100. זאת אומרת, זה עוד סוג של טעות, יש עוד סוג של קושי יש כאן. כן, למרות שהשאלה עצמה היא מעניינת ו... כן, לגמרי, כן. אוקיי, בואי נראה איזה עוד. כאן אנחנו רואים, התלמידים לא בטוחים כיצד להשוות מספרים מסרונים שאינם עיגולים, שאינם... למה התכוונת? אז זהו, אז אנחנו ביקשנו מהם בהוראה שנתנו לג'מיני, כן. ביקשנו מהם גם שיצרף טעויות נפוצות של תלמידים. כן, נתת לו מאמר. כתבנו ממש כתבי 6 שאלות, וליד כל שאלה כתבי מה הטעות הנפוצה שהשאלה מיועדת לאבחן. כן. אז מה שרשום? נתתי אם נתת מאמר, אם חיברת מאמר ככל. לא. זה לא הספקנו. אוקיי. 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 כתבתם רפלקציה. יתרונות מהיר, מגוון, שאלות מרמות חשיבה שונות, פירוט והסבר על טעויות תלמידים. חסרונות, לא תמיד המספרים שנבחרו ענו על מטרת השאלה. זה גם אנחנו ראינו. הרבה מקרים שלא ענה על מטרת השאלה. אוקיי. תודה. עכשיו בואו נחשוב מה אנחנו עושים עם זה. זה טוב לנו, זה לא טוב לנו, איך אפשר לעשות את זה אחרת, איפה האחריות שלנו לשאול שאלות אולי יותר נכונות. מי שרוצה להתייחס... אני יכולה להגיד, מתי שהעירית אמרה טעות נפוצה, יכול להיות אם היינו כותבים טעויות נפוצות, אז היה נותן לנו יותר מטעות, יותר מסגנון של טעות, אני לא יודעת. אוקיי, חשיבה יפה. אוקיי. כמו כל דבר בחיים, צריך שיש בזה יתרונות, ויש לזה חסרונות כמובן. השאלה אם אני יכולה ללמוד מזה ולדבר אולי בשפה קצת אחרת, שיותר תדייק את הדברים. לקחת על עצמי את האחריות, שאולי אני לא שאלתי מספיק נכון. כן, ענת. בוודאי. ענת, שפה וחשבון זה שונה. צריך להכיר את התוכנה ולשנות את הסוג השאלות. זאת אומרת, פעם מלמעלה, אז פעם מלמטה.
ולעשות ניסוי וטעייה עד שאתה מכיר בעצם, כי לפני שמגישים, שברים מסרונים זה נושא מאוד לא פשוט, וצריך גם להבין את החומר טוב לפני הכל, וגם הנושא של הבינה מלאכותית, הוא לא אומר את זה בדיוק נכון, אבל גם בקבוצה שלי העלו את המאמר, וראיתי שם, בעצם היו שם דברים שהם, זה לוקח לכיוון אחר קצת, אז צריך גם להכיר את התוכנה ולשאול שאלות נכונות, עד שמגיעים, איך אומרים, לשורש העניין. בגדול הוא כן נתן איזה, ברגע שהילד לא מבחין ש-0.3 יותר גדול מ-0.24, אז כן יש בעיה. מספיק לתת לו שתי שאלות כאלה, לא מעבר לזה. את העלית מאמר? אבל, בדיוק, אבל אולי ברמות חשיבה גבוהות יותר, אז שם באמת צריך למקד את ה... את החיפוש היותר מדויק, את המילים המדויקות יותר, וכל פעם, כמו שקודמתי אמרה, שבעצם צריך לעשות ניסוי וטעייה. כן, אבל יוס, אמרו פה גם שבעצם ככל שדורשים רמת חשיבה גבוהה יותר, האם בעצם זה גם פוגע פה בתשובות? מה זאת אומרת? אמרו פה בעצם, ככל שדורשים פה רמה, אתה שואל שאלה עם רמת חשיבה גבוהה יותר, אז התשובות יותר ברמה נמוכה, ולהפך. האם גם פה זה תופס? אני לא מכירה, פעם ראשונה שאני מתנסה בחשבון, בבינה מלאכותית. יותר בשפה, אבל אני לא... בגלל זה אני שואלת, האם גם פה זה אותו דבר? האם זה גם בעצם מראה קשר הפוך? או שצריך להפוך את השאלות, אני לא יודעת. שווה לנסות. נכון. אולי גם יש הבדלים בין הכלים השונים. יכול להיות, יפה, כן. ראינו הבדלים, ראינו. אבל אהבתי מאוד מאוד את הקשר הזה ליחידות מידה. כי אז זה גם נושא אחר לגמרי, שגם שם צריך לקשר את זה לנושא אחר, עם הנושא של מספרים מסרונים, של גודל של מספרים מסרונים. מישהי ביקשה המחשה? כן, אנחנו ביקשנו המחשה, כן. לא היינו שבעי רצון ממה שקיבלנו. ביקשנו הדגמה וזה לא התגמה. אני לומדת מכל החלק הזה שלא ניתן עבודות בית לתלמידים. יש תוכנות שכבר פותרים להם? יכול להיות? ג'וני, אתה רוצה לסכם לנו? אתה על מיוט, ג'וני. יש לי בהדיק מהדברים שלא הייתה מספיק התייחסות, אולי בגלל שלא ניסחנו נכון, לנושא של האפס. כי האפס היא בעיה מההתחלה מכיתה א', והולך וגדל. זאת אומרת, אני ראיתי שהצגתי לפני ילד מספר הקילומטרים באוטו חדש. והיה כתוב 0, 4, 6 ועוד כל מיני דברים. אז הוא אומר, מה זה 0? 0 הזה יכול להיות בכל מקום. מה המשמעות של הדבר הזה? והדבר הזה דורש, אני חושב, שאלות יותר ספציפיות. כי אם הוא טועה במושג הזה של ה-0 ומשליך מהשלמים, מהטבעיים לתוך הישרוניים, זה ילך לו לאורך כל הדרך. ולכן ייתכן שצריכים לנסח לגבי השאלות שראינו, שאלות יותר ספציפיות לאותה נקודה ברגע שגילינו שיש טעות כזו. וגם הייתי אומר, השאלה הזו שניסיתי לשאול אחר כך, על נא לרשום מספר בין 0.5 ל-0.6. והוא משליך את זה בין 5 ל-6, אין מספר כזה, אז בוודאי גם בין 0.5 ו-0.6 גם אין מספר. אז כאן אני יכול להיכנס קצת יותר, אני צריך לנסח אותו,
קצת יותר להבנה, האם הוא מבין ש-0.5 הוא 0.50 ו-500 והן הלאה, ואז אני יכול בכלל להכניס יותר מספרים. תודה, ג'וני. תודה לכולם. מיכל, יופי. לפחות מההתנסות שלי עם זה, עם הנושא הזה עכשיו, זה דווקא הדגיש את החשיבות של הביקורת שלנו. כי אפשר לכתוב הרבה שאלות, אפשר לקבל הרבה שאלות, אבל אחרי הביקורת שלנו הבנו שחלק מהדברים ממש לא נכונים, וזה משהו שזה חלק מהתהליך עם העבודה עם כלי AI, החשיבות הזאת של הביקורת שלנו לתוצרים שאנחנו מקבלים. תודה, מיכל. נשמח אם תיכנסו, שמתי עכשיו שני קישורים, שוב התיקייה הזאת, שאם יש לכם דברים שעוד לא העליתם, קבצים שעוד לא העליתם, תעלו, אבל גם במשוב, תכתבו משוב שלכם כזה, שנוכל ללמוד ממנו על התהליך הזה שעברנו פה היום, מהרצאה יותר תיאורטית להרצאה על כלים והתנסות בפועל, בניסיון לבנות איזשהו כלי, שלא כל כך היינו מרוצים ממנו. אז מה לא היה בסדר בתהליך הזה? שזה גם המון למידה, מה לא היה בסדר בתהליך הזה? אז נשמח לקרוא משובים שלכם, ונראה איך מתקדמים מפה הלאה עם הבינה המלאכותית. כן, מיכל. ענת, שמת שני קישורים, מה זה הקישור הראשון ומה זה השני? אחד למשוב, ואחד לתיקייה שאליה שמים את הקבצים שהם עבדו עליהם. דרייב, בסדר. כן. תודה רבה לכם שנשארתם איתנו עד הסוף. תודה. תודה רבה, תודה רבה. ביי ביי. תודה רבה לכל אחד. תודה. תודה רבה, ענת וג'וני, תודה רבה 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 רבה. תודה, דליה. תודה, לילה טוב. ממש תודה. היה מאוד מעניין. תודה רבה, ענת. תביאי אחרת של הסתכלות. תודה רבה. התהליך היה ממש מעניין. תודה רבה, לימן. תודה רבה. תודה לכולכם, תודה. תודה. מיכל. כולם, תודה. תודה רבה. תודה, ענת. תודה. תודה, ערב טוב. ערב טוב.